ומצטרף אלינו עכשיו פרשננו סלימאן השאפי, ערב טוב. שלום. אז יושב ראש הרשות הפלסטינית, אבו מאזן, אומר שהוא לא רוצה לראות מיליציות חמושות בחמאס, הוא מראה להם מי הבוס? הצהרה חדשה, אבל חזרה עליה בעבר, הפעם מול הטלוויזיות של הסינים, הוא הזמין אותם ללשכתו על מנת לדבר ולשלוח מסרים גם לחמאס, הפעלת שריר של אבו מאזן כלפי חמאס, הוא לא רוצה לראות רשות מגבילה לרשות הפלסטינית שבעצם שלו, כוחותיו. הוא כבר גייס 6,000 מכוחות הביטחון שלו כדי להכניס אותם לרצועת עזה על מנת לשלוט, להבטיח את שליטתו בכל רצועת עזה. חמאס אומרת כן, נאפשר לך מעל האדמה, לא מתחת לאדמה, ששם איפה יושבים, מי יושב שם בעצם? אותן מיליציות שאבו מאזן קורא להם, כן. וזה מאוד מרגיז אותם. אתה קורא להתנגדות, לאיזה דיל קסם, שנלחמת בישראל, נלחמת בכיבוש, אתה קורא להם מיליציות חמושות, זה בעצם לקרוא תיגר לחלק, ל-40%, 50% אולי, מאנשי עזה שהם תומכים בחמאס, על זה הם כבר ענו לו בעבר, אם כי הוא מנסה בעצם גם לדבר לעולם, להגיד להם, תשמעו, יש פה רשות אחד, ונשק אחד, וחוק אחד, ואני באתי לשלוט גם בגדה הפלסטינית וגם בעזה, ולכן מי שרוצה לתרום כסף ולתמוך, אז רק דרכי, רק דרך אבו מאזן, כן. אני לא יסכים לפעולה אחרת שהיא תסתור בעצם את מה שסוכם בפיוס. מצד שאנחנו רואים, למעשה, הצהרות, כמעט כל יומיים, גם סלאח אל-ערורי, במצרים, ולפני יומיים שלושה בטהרן, אמר אנחנו באנו לפגוש את העמיתים שלנו על מנת לחזק את הקשרים של חמאס עם, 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 עם טהרן, עם איראן, והנשק של, של קסאם יישאר, אף אחד לא יגע בו. מי נתן לו חיזוק? יחיא סנואר שהוא נמצא בעזה. כלומר שמבחינתם הרשות הפלסטינית היא רק צינור להגיע לכל אותם גורמים, אבל לא, הם לא מוכנים שהיא תשלוט בהם. תשמעי, הסתירות האלה בין חמאס לבין אבו מאזן, חילופי האשמות, סוג של חילופי האשמות, בעצם פוגעות ביכולתו של אבו מאזן לשלוט שם. הוא לא יכול לשלוט, לכן הוא לא מעכב את ההגעה שלו לרצועת עזה, וזה רק מסכן יום אחרי יום את הפיוס הפלסטיני שנחתם לפני שבועיים. כן, פרשנים שלנו, יש בכלל איזשהו סיכוי לראות את הרשות הפלסטינית שולטת בעזה? אני לא יודע אם זה יקרה או לא, אבל הצעדים האלה של אבו מאזן הם מאוד מעניינים. אני לא רוצה להשוות בשום היבט לבן גוריון, אבל שלא רצה לראות מיליציות במרכאות, ארגונים כמו אצ"ל ולח"י וצה"ל והפלמ"ח, והיה תחת, ועשה פעולה אדירה כדי להקים מדינה שיש רק צבא אחד, וזה בהקשר הזה, ככה אני פתאום חושב על זה, שהוא בא עם רעיונות מאוד רדיקליים. אבו מאזן נשמח מאוד לשמוע את זה. אבל זה אומר דבר אחד, שהוא מתכוון במסגרת אותו הסכם פיוס, לקחת את העניינים בידיים בשיא הרצינות כדי להקים איזושהי ישות. כן, השאלה, אבל אם יש באמת סיכוי לראות את זה קורה, כי כרגע עם המצב בעזה... אני לא רואה את זה קורה, כי אני לא רואה את החמאס בידיים נקיות לתוך הקשר הפיוסי הזה. כן. טוב, חמאס לא פריירים, יש שם מצוקה כלכלית והם צריכים את אבו מאזן, זה כמובן יתפוצץ, השאלה מתי זה יתפוצץ. אני מניחה שאנחנו נראה את זה בחודשים הקרובים, אחרי שהם ישיגו קצת כסף להמשיך לשלם משכורות לטרור, לרצח, למחבלים, להרס, לנשק, וזה יתפוצץ מהר מאוד. כן, נראה באמת מה יוליד אותו הסכם פיוס. סלימאן השאפי, תודה רבה לך.